אז איך פטריות משנות את התפקוד של המוח שלנו? כחלק מהדוקטורט שלי העברתי השבוע הרצאה לאחד המאמרים המשמעותיים שהתפרסמו בשנה האחרונה, שחוקרים את הקשר בין פטריות פסילוסיבין ופטריות הזיה לתפקוד המוח. אני רוצה לספר לכם מה הם גילו ואיך זה יכול להשפיע על החוויות הפסיכדליות שלנו. המאמר הזה מאוניברסיטת וושינגטון, שפורסם בנייצ'ר, שזה הז'ורנל המדעי היוקרתי בעולם, בחן 7 נבדקים שעברו 18 סריקות MRI כל אחד, זה המון. בשתי סריקות מפתח נתנו לנבדקים ריטלין, בשביל שיהיה מה להשוות, או 25 מיליגרם של פסילוסיבין, שזה כמות ששקולה ל3 גרם של פטריות הזיה. זה הרבה. מה הם מצאו? קודם כל המוח מתקשר אחרת. בתמונה המצורפת אפשר לראות כיצד התקשורת בין אזורי המוח משתנה באופן דרמטי תחת השפעה של פסילוסיבין. ככל שהצבעים בתרשים חזקים יותר, כך השינוי בתקשורת עוצמתי יותר. הממצא המדהים הוא שהשינוי הזה כל כך גדול, אם ממצאים אותו על כל המוח, שהוא שקול ההבדל בין האופן שבו המוח שלך מתפקד לבין מוח של אדם אחר לחלוטין. זה מטורף. חוץ מזה הם שחזרו ממצאים שאומרים שהמוח נכנס למצב מבולגן יותר תחת פסילוסיבין המוח פועל במצב פחות צפוי, והאזורים השונים מתקשרים בצורה לא סדורה. זה מתחבר לתיאוריה כללית יותר שנקראת The Entropic Brain, או המוח המבולגן בעברית. לפי הפסיכדלים מכניסים את המוח למצב זמני של אי סדר, שמאפשר לחשיבה ותובנות לא שגרתיות להתגלות. כאלה שלא זמינות במצב רגיל. זה מצב מוחי שמזכיר במשהו את הילדות המוקדמת, או אפילו מצבים של סכיזופרניה. חוץ מזה דיברו במאמר הזה על אפקט הגראונדינג, שזה אחד הממצאים הכי מעניינים במאמר הזה, שקשור ליכולת להחזיר את המוח לאיזון במהלך הטריפ. בזמן שהנבדקים היו בסורק, הם התבקשו לבצע משימה פשוטה, לחבר צליל למראה של מילה. בתמונה המצורפת אפשר לראות שמשימה פשוטה הצליחה להחזיר את המוח למצב הרבה יותר קרוב למצב הנורמלי שלו. מה המשמעות המעשית? אם במהלך טריפ אינטנסיבי אתם או חבר מרגישים שזה קצת יותר מדי, אפשר להתמקד רגע בנשימה או בתחושת כפות הרגליים על הרצפה, או בכל דבר פשוט ומרגיע שיכול להפחיד דרמטית את עוצמת החוויה ולגרום לדברים להרגיש יותר הגיוניים. אם יש לכם איזשהם שאלות על הדברים שדיברתי עליהם, אתם מוזמנים לשאול ואני אשמח להרחיב.